רגע, אבא, יכול להיות במשחק הזה פנדלים? כן, אם יש תיקו. אני חושב, אני לא יודע. כן, כי זה משחק של גול סטאר הזה. המתאים בכוונה, למרות שזה לא משחק של איזה גמר או משהו. משחק רגיל, אם זה גם מרתק הזה. לא, לא. משחק ליגה לא. לא אמרת משחק ליגה, אמרת משחק רגיל. משחק רגידות? לא, זה לא יגמר פנדלים. רק משחקים שהם בגביע, נו, משמינית גמר עד גמר.